שלום חברים, מה שלומכם? היום אני אדבר איתכם על קופת גמל להשקעה. מהי קופת גמל להשקעה? מה היתרונות שלה? אז קודם כל, למי שלא מכיר, לא מדובר באותה קופה שההורים שלנו היו מפקידים אליה כספים כשהיינו קטנים ולא ניתן היה למשוך את הכספים לאורך הרבה מאוד שנים. מדובר במוצר אחר, מוצר שנולד בשנת 2016, והוא משלב בעצם בין חיסכון ארוך טווח לבין נזילות. אז כמה כסף אפשר להפקיד לקופת גמל להשקעה? למעשה, בכל שנה כל אדם יכול להפקיד עד 79,000 שקלים. אפשר לפתוח גם קופות גמל עבור הילדים. יש מספר יתרונות מאוד מאוד בולטים בקופת גמל. הראשון שבהם זה למעשה הנזילות. הקופה נזילה בכל עת, הכספים נזילים, תמיד אפשר למשוך את הכספים בין אם באופן מלא ובין אם באופן חלקי, כמובן תוך תשלום מס רווחי הון, אבל ללא קנסות משיכה או יציאה כמו שיש לדוגמה בפקדונות וחסכונות בנקאיים. מעבר לזה יש מספר יתרונות מיסויים. היתרון הראשון זה העובדה שיש אפשרות למשוך את הכספים לאחר גיל 60 כקצבה פטורה ממס ופטורה ממס רווחי הון, וזה יתרון מאוד משמעותי למי שקצבת הפנסיה לא מספקת אותו והוא רוצה איזושהי תוספת ויש לו כסף נזיל במספר שנים עד פרישה. יתרון נוסף מתחום המיסוי זה יתרון דחיית המס. כשאנחנו עושים מעברים בין מסלולים בקופת הגמל או שאנחנו עושים מעבר בין גופי השקעות, למעשה אין אירוע מס. אם אנחנו עושים את זה בתיק ההשקעות הפרטי שלנו, שם אנחנו נשלם מס על כל המעברים האלו ועל כל השינויים בתיק. דבר נוסף זה בעת פטירת בעל חשבון או מי שמחזיק בקופת הגמל, הזכאים לכספים בעצם יוכלו להעביר את קופת הגמל על שמם ללא אירוע מס. ניכוי המס יתבצע רק בעת משיכה עתידית. כמובן שניתן לבחור גם מבין מגוון חברות, מגוון גופי השקעות. יש גם הרבה מסלולי השקעה בקופות הגמל, ובין אם מסלולים אקטיביים או מסלולים פסיביים, כמו לדוגמה S&P 500, אפילו בארץ, גם נסדק לצורך העניין, שבבים וכו'. בנוסף צריך להגיד שדמי הניהול הם יהיו יותר גבוהים מאשר אם אנחנו ננהל תיק השקעות באופן עצמאי, אבל יש יתרונות רבים לקופת גמל כמו שאמרתי עכשיו, ובסופו של דבר גם לא כל אחד יכול לנהל תיק השקעות באופן עצמאי. מעבר לזה יש לכם גופים מקצועיים שמנהלים לכם את הכסף, שזה חשוב מאוד. מקווה שעזרתי. למי שמעוניין במידע נוסף מוזמנים ליצור קשר בכל עת, אני לשירותכם. הרבה בהצלחה, להתראות.